אדוני יושב-ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, חברי וחברותי חברי הכנסת המתוקים והמתוקות מן הקואליציה ומן האופוזיציה. ראשית, הרעיון של חבר הכנסת פריג' ראוי לבדיקה, עצם העובדה שהוא יוצר ונוצר מהידברות. חברי חברי הכנסת, בשבוע האחרון מתנהל פה ויכוח. הוויכוח הוא לגיטימי. סגנון הוויכוח הוא לא לגיטימי. יש ויכוח על חוק ההסדרה. תומכי חוק ההסדרה אינם פחות מוסריים ממתנגדיו. אינם יותר אוהבי בית המשפט, שונאי בית משפט ממתנגדיו. רבותיי, לגיטימי לחשוב שחוק ההסדרה הוא חוק מוסרי. חוק ההסדרה הוא החוק הקיים במדינת ישראל. בכל מדינת ישראל, כל אדם שבונה בתום לב על קרקע פרטית יכול לשלם פיצויים ולא להיות מפונה. למה החוק בישראל הוא מוסרי וההסדרה הוא לא מוסרי? גם ביהודה ושומרון, כשעל אדמותיו הפרטיות של משה זר נבנו יחידות דיור בברקן, קבע בית המשפט כי עליו לוותר על הקרקע ולהסתפק בפיצוי כספי. בשנות ה-60 חוסיין מלך ירדן חילק את האדמות ביהודה ושומרון בחינם לכל המוכתרים של הכפרים כדי לחזק את מעמדו. וזה מה שמוגדר ביהודה ושומרון קרקעות פרטיים. גם באופרה, גם בעמונה, גם במקומות אחרים שבהם יש תביעות לפלסטינים לבעלות על הקרקע, אין מקרה שבו המתנחלים משתלטים על קרקע מיושבת ומעובדת ומסלקים את היושבים. בכל המקרים מדובר על התיישבות, על קרקע שלא עובדה, ולכן גם אם נעשו בקרקעות פרטיות, הדבר נעשה בתום לב, ניתן לפצות את הבעלים ולפתור את העניין הזה. אין פה שום צד שהוא יותר אוהב את בית המשפט. הרעיון הוא להעביר חוק ולא לפגוע בבית המשפט. אין פה שום צעד שהוא פחות מוסרי או יותר מוסרי. תודה רבה. תודה לחבר הכנסת יהודה גליק.